כמה חדרים הדירה שקניתם? יואו! אייל, אתה בסדר? כן, אייל? שניים. עם חצר. יואו! יש חצר. אנחנו בדיוק מחפשים מישהו שעשה את השיפוץ. אמרו לנו שיש אחד בשם יעקב שעושה בזול. מלכה היא הבת אלף זדונה. הטריס שהרכבת מתפרק. מכירים אחד יעקב כזה? אני יעקב. אנחנו עושים טעות. יאללה, מה יש? תחתי איזה יופי פה, אמריקה. נכס בונבון זה, דברים כאלה. יש לכם פה שתי דירות בשקט. וואו. זה. ברוכים הבאים לדרום תל אביב. ארץ הפיצולים הבלתי מוגבלים. יפה, אתה מתקדם. אז עכשיו אתה קבלן שיפוצים? חלקת עבודה אולי ככה? חלקת עבודה. מה אני נחשב אם אתה אומר שאתה יעקב, אתה נהיה קבלן? כמה דירות דובר? ארבע. הדירה הזאת הפכה אותנו לעבריינים, אייל. אפשר לשים את כל מה שהיה מאחורינו ולהמשיך הלאה. סיימנו את השיפוץ! אמן! אמן! השם ישמור אתכם.